בראשית פרשת וישב. בפרשה שלנו מסופר על מכירתו של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק מושלח לבור על ידי אחיו, והוא נאסף מהבור ונמכר לשיירה של מוכרי בסמים למצרים. הסיפור הוא סיפור קשה מיותר, אבל הוא בא ללמד אותנו שבעצם ליוסף הצדיק הייתה דרך לעשות. הוא היה צריך לעבור ייסורים קשים מאוד על מנת להגיע למצרים ושם להפוך למושל. אז לכל אחד מאיתנו בחיים ישנו מסע מסוים שהוא כבר מכתוב לנו מאז שהגענו לעולם הזה שאנחנו צריכים לעבור. אבל מה לומדים מהבסמים, משיירת הבסמים? בדרך כלל מסופר שהשיירה שעברה באותו אזור למצרים היו מוכרי נפט, אבל הקדוש ברוך הוא המתיק את הגזרה של יוסף הצדיק על ידי זה שעברה שיירה של מוכרי בסמים, והוא הגיע למצרים לא מסריח מתונף מנפט, אלא מריח טוב מהבסמים. בחיים שלנו באה הפרשה שלנו ללמד אותנו שישנם אירועים שהם אירועים קשים שאנחנו חייבים לעבור. לא רוצים את זה, לא בוחרים את זה, לא זה מה שרצינו בעולם הזה. אבל מי שואל אותנו? יוסף הצדיק נבחר להיות מושל במצרים, נבחר לעבור ייסורים שזורקים אותו לבור ומוכרים אותו להיות עבד במצרים. אבל בתוך המסע הזה, שהוא לא פשוט, ישנם רגעים של בושם, של ריח טוב. והקדוש ברוך הוא ללמד אותנו במסע שלנו, גם באותם רגעים שקשה, שמחזרקו את יוסף לבור, שהכל נראה שחור, תהנה מהריח הטוב של הבושם, תהנה מאותם מתנות קטנות. תוכנית 12 הצעדים, כל מי שיורד לחדרים שומע סיפורים שלא תמיד קל לשמוע ולחוות, ובכל אופן יש משהו בחדר שאתה מרגיש את בורא עולם, מין חברותה מרגיעה, כל אחד משתף את הדברים הכי קשים וכולם מוחאים כפיים ואומרים אוהבים אותך, אתה בסדר, אוהבים אותך. החברותה זה מין בושם שנתן בורא עולם. אני מאחלת לכולנו שכל אחד בחיים שלו, איפה שהוא נמצא, שקודם כל לא יהיה שום דבר רע, אבל איפה שרע, לזכור שזה מכתוב, כמו יוסף הצדיק, ומהתחתית יבוא טוב. אבל גם באותם רגעים נדאג לשים בושם טוב, את הבושם של יוסף הצדיק, ולהמתיק את אותם רגעים בחברות הטובה, בקריאת ספר טוב, בחיוך, ולעזור לאדם אחר, ובכך לאפשר לעבור את המסע יותר בקלות. אוהבת אתכם מאוד, שבת שלום אפרת. את הרעיון המקסים הזה לקחתי מהספר של חני ויינרוט.